אנחנו עוברים לזמן כנסת, יערה זרד, שלום. שלום עידו, תודה רבה לך. אנחנו כאן עם כל העדכונים הפוליטיים. כמובן אחרי ההצהרה אתמול של גדעון סער, נדבר על הכל וגם הצבעות מאוד חשובות במליאה. פתיח ומתחילים. שלום לכם שוב, שלום גיל ביילין שלווה אותי בשידור היום, מה העניינים? בסדר, בסדר, יש מאוד מעניין, להגיד. את יודעת. יש אנחנו... לך מה להגיד גם על ימין וגם על שמאל כן, היום. כן, בטח, אנחנו כל שבוע חושבים שזהו, הגענו לשיא חדש של טירוף פה במקום שאנחנו יושבים. רק התחלנו. רק התחלנו. רק התחלנו. מתי תוכפלד ישראל היום, מה העניינים? תודה לאל. אז בוא נתחיל. הופתעת אתמול, תגיד. מצד אחד כן מהעיתוי, גדעון סער הוא לא, הוא כבר, ראינו אותו מסתובב ממורמר כאן במסדרונות של הכנסת, הוא לא בדיוק מוצא את עצמו, הוא לא התמנה לשר, לא ידע את מקומו, מדי פעם היה מתראיין, תוקף את נתניהו, והאופציה הזאת של ללכת לדרך עצמאית תמיד הייתה איפשהו על השולחן. כן, וכל פעם שנשאל הוא אמר שהוא נשאר בליכוד. נכון, הוא נשאל ואמר שהוא בליכוד, וגם כאשר פרש מהחיים הפוליטיים הוא נשאר עדיין בליכוד בזמן הזה, וכשחזר מהפרישה אז גם זה היה לליכוד. העיתוי הוא היה מאוד מפתיע, כי בן אדם שרוצה ללכת לדרך פוליטית חדשה, בדרך כלל הוא מחכה לכך שיהיו בחירות כדי כן. שיעשה את זה. רק תחשבי על סיטואציה שבה אין בחירות עכשיו, בסופו של דבר, כן. ואנחנו יודעים שאם זה לא נגמר, אז זה לא נגמר. ואז מה הוא יעשה? יתייבש עכשיו תקופה ממושכת, אולי אפילו שנים, במדבר הזה שהוא גזר על עצמו. זה ממש החלטה שאי אפשר להבין. וזה הקטע המוזר. העיתוי. תשמע, טוב, אתמול ליברמן מתראיין ב-103 בערב, וחושף בעצם באקט מאוד לא קולגיאלי מבחינה פוליטית, שגדעון סער הולך להודיע על הקמת מפלגה חדשה, וב-8 בערב באמת אכן סער מודיע. תגיד, מי הכי מושפע במערכת הפוליטית? מי היום חושש מהמפלגה החדשה של גדעון סער? אני חושב שיש כמה חוששים. קודם כל נתחיל בנפתלי בנט, שנראה שהם יושבים על אותו בייס. השני שחושש זה בני גנץ, הוא התעורר הבוקר לסקרים, וחייבים לסייג את הסקרים האלה. הסקרים האלה לא שווים כן, הרבה. כן. אבל כן, דווקא בהקשר הזה של מסמנים, כחול לבן... הם מסמנים משהו, ואז רואים אם זאת מגמה. ההקשר הזה של כחול לבן, בהחלט זה יכול לסמן, כי גם פה, כאילו חיכו לאיזושהי בשורה אנטי-ביבית, שהיא לא שמאל ממש, כמו לפיד, או עבודה וכו'. ועכשיו גדעון סער יכול לקחת נתח מאוד רציני מבני גנץ, ואני מזכיר לך, בני גנץ מועמד לראשות ממשלה, הוא ראש ממשלה חליפי, במתכונת כזאת של 6 מנדטים בסקרים, הוא צריך לקבל רוטציה, זה משהו פה מוזר, זה, ובחירות זה דבר שיכול להציל אותו עכשיו, לעצור בחירות, הכוונה, יכול להציל אותו. וגם בליכוד, למרות שנראה שגדעון סער לא ממש לוקח מהליכוד, אותם אלה שלא אהבו את ההתנהלות של נתניהו כבר בשנה האחרונה, מאז שהתחיל המשפט, מאז כל הדברים האלה, הם כבר די עזבו. עזבו לכחול לבן, חלק עזבו לבנט. תשמע, גדעון סער לא לוקח הרבה. אני אגיד לך מה הפריע לי אתמול בנאום של גדעון סער. ראיתי אותו פעמיים. לא היה שם משהו אידיאולוגי. כלומר, הוא לא בא ונתן בשורה חדשה. זה היה בעיקר על הפולחן אישיות של המפלגה, סביב אדם אחד וכו' וכו'. לא הייתה פה אמירה באמת אידיאולוגית, זה עוד מפלגת רק לא ביבי. זה... אגב, שבנט התבטא היום במליאה ואמר, לא צריך, איך הוא אמר, אני אצטט אותו, לא מקימים מפלגות בשביל רק לא ביבי. רק ביבי או רק, רק, כן ביבי, ביבי, או רק, רק לא ביבי. ביבי. נכון. זה נכון, בעצם אפשר להגיד שגדעון סער, התמיכה שהוא צריך, נאמר את האמת, אין לו כל כך הרבה רקורד שהוא יכול לבוא ועכשיו לבקש את ראשות הממשלה מהציבור. כן. הוא אפילו לא כחלון שעשה את זה על גלי האהדה העצומה שהוא זכה אחרי רפורמת הסלולר והמשפט הבלתי נשכח של נתניהו לשרים תהיו כחלונים. לגנץ אין את זה. אי אפשר להגיד איזשהו הישג שהוא היה שר חינוך או כל שר אחר, שר הפנים, שלהגיד וואו, הבן אדם באמת ראוי עכשיו והוכיח את עצמו. הדבר שכן יש לו, אלה אולפני הטלוויזיה, וזו אהדה בתקשורת. כי מי שעוקץ את נתניהו במשך שנים, כאשר הוא היה בליכוד, תמיד נהנה מרוח גבית. לכן אני חושב, הוא התאים את הנאום שלו לשפה שלהם, לשפה של מי שהוא מצפה לקבל את התמיכה, שזו התקשורת. אגב, הנאום שלו, הנאום שלו היה מאוד מפתיע, זאת אומרת, כמו שדיברנו קודם באמת, הפתיעו אותו עם התזמון הזה, לכן גם יכול להיות שהוא עשה את זה דווקא אתמול, ולא חיכה למועד מאוחר יותר. הוא יכל להכחיש אגב. הוא יכל להכחיש, הוא יכול היה... למרות ש... לפי הנאום, הוא לא היה מוכן לזה, הוא קרא מהכתב, הוא קרא את זה כמו שבבית ספר יסודי מתכוננים על איזשהו טקסט, וזה היה נשמע ככה, עם מילים גבוהות כאלה, אשר ולא אשר ו...
זה לא היה מישהו שחי משהו שבוער כן. בו. אגב, אני לא מאשים אותו בזה, אני כן בטוח שזה בוער בו והוא חי את זה. הנאום אתמול הייתה התקלה שבשעתיים או שלוש שעות, מהשידור ב-103 עד מסיבת העיתונאים שלו, הוא היה חייב להקריא משהו מהמחברת וככה זה נראה. אגב, מתי, תתקן אותי, אבל אני שמעתי על הסיפור הזה שגדעון סער ככה לחשושים כבר... לפחות יום וחצי אני שומעת על זה במערכת הפוליטית, כלומר, הוא לא הצליח לשמור על זה בסוד. הוא לא הצליח, ולכן הערכה היא שיש כמה... אגב, לא האמנתי שזה... הוא יעשה את זה. כן, זה הרגיש לי כמו איזו שמועה שהיא מנותקת מהמציאות. אני גם אגיד לך למה, כי כל פעם הוא אמר, אני בתוך הליכוד, אני רץ עם הליכוד, הוא התמודד נגד ראש הממשלה נתניהו וכו'. כאילו, הייתה תחושה שהוא, עם כל המאבקים, הוא יחכה לסיום כהונתו של נתניהו מתי שהיא לא תהיה, וימשיך אחר כך. נכון. לנסות. טוב, דיברנו על העיתוי, שזה עיתוי לא ברור כל כך. בסך הכל לחכות שבועיים ולראות מה הולך. הוא לא עשה את זה. הוא התחיל לדבר בגלל שהוא היה צריך לשתף כמה מהגורמים במערכת הפוליטית במהלך שלו. סביר להניח, אין לי ידיעה על זה, אבל ההיגיון אומר שהוא שיתף את אלה שתמכו בו בפריימריז, בעיקר מיכל שיר, שהיא ממש שלו ותמיד הייתה במחנה שלו, היא הייתה יועצת פרלמנטרית שלו, ולכן ברור שהיא ידעה. וגם יועז הנדל וצביקה האוזר, אנחנו רואים את המהלך המאוד מהיר, עוד לא יממה, וכבר הם מצטרפים. אז היום בשעה 5 בערב, מה צפוי להיות לנו בשעה 5 הם, בערב? הם צפויים להודיע שהם מצטרפים למפלגה החדשה. לפי מה שאני מבין, הם לא התפטרו מהכנסת כמוהו. הם לא צריכים, כי הם יושבים על המנדט עצמאי, סיעה עצמאית. לגבי התפטרות מהממשלה על ידי יועז הנדל, זו שאלה. טוב. כי זו שאלה, כי אם הם הולכים לממשלה, למפלגה, שבעצם רוצה להחליף את הממשלה הנוכחית, לא בטוח שיש מקום. מתי טוחפלד ישראל היום, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. טוב, אנחנו תכף נעבור למליאה. מילה שלך, סיכום שלך, של בכלל מה אתה רואה ב... אתה יודע, אנחנו בכלל שיח ימני לגמרי. אנחנו בשיח ימני לגמרי, אבל אני לא בטוח שאנחנו בשיח ימני, כי אני לא רואה את הימין ואת השמאל. אני כן רואה עוד מפלגה, גם מימין, שקמה על טהרת רק לא ביבי. אני רואה משמאל מפלגות שקמות על טהרת רק, שקיימות על טהרת רק לא ביבי. ולי באופן אישי חסרה אידיאולוגיה. אז אנחנו כבר אחרי כמה מערכות בחירות, עם מלחמות, עם עניינים, עם מיליארדים שיוצאים, אין אידיאולוגיה. וזה מה שחסר לי פה. טוב, אנחנו עוברים למליאה, יש עכשיו הצבעות, אגב, כל ההצבעות, חוק השוויון, חוק הפנדקאות, חוק מגילת העצמאות, כל הדברים שכחול לבן רצו לקדם. עכשיו, היום עולים במליאה, בואו נעבור למליאה ונראה את הדברים. ואנחנו נעבור להצבעה השמית הראשונה, להצעת חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, תיקון הזכות לשוויון של חבר הכנסת איתן גינזבורג וקבוצת חברי כנסת. גברתי מזכירת הכנסת, בבקשה. תודה. משה אבוטבול, נגד. סמי אבו שחאדה, בעד. אלי אבידר, בעד. יולי יואל אדלשטיין, נגד. ינון אזולאי, נגד. ישראל אייכלר, נגד. קארין אלהרר, בעד. סעיד אלחרומי, בעד. זאב אלקין, נגד. דוד אמסלם, אינו נוכח. אופיר אקוניס, נגד. משה ארבל, נגד. גבי אשכנזי, בעד. יעקב אשר, נגד. אוריאל בוסו, נגד. דוד ביטן, אינו נוכח. רם בן ברק, בעד. נפתלי בנט, נגד. אורנה ברביבאי, בעד. אליהו ברוכי, נגד. קרן ברק, נגד. ניר ברקת, נגד. יוסף ג'בארין, בעד. יאיר גולן, בעד. מאי גולן, נגד. איתן גינזבורג, בעד. יואב גלנט, נגד. גילה גמליאל, נגד. בנימין גנץ, בעד. משה גפני, נגד. עוזי דיין, נגד. אבי דיכטר, נגד. צבי האוזר, נגד. ניצן הורוביץ, בעד. עמית הלוי, נגד. צחי הנגבי,
נגד יועז הנדל, אינו נוכח שרן השכל, אינה נוכחת מיכל וונש, אינה נוכחת מכלוף מיקי זוהר, נגד תמר זנדברג, בעד אסף זמיר, בעד אימאן ח'טיב יאסין, בעד מיקי חיימוביץ', בעד ווליד טאהא, בעד בועז טופורובסקי, בעד אחמד טיבי, בעד יוסף טייב, נגד יעקב טסלר, נגד גדי יברקן, נגד היבה יזבק, בעד עומר ינקלביץ', אינה נוכחת משה יעלון, בעד אלי כהן, נגד יצחק כהן, נגד מאיר כהן, בעד מירב כהן, בעד מתן כהנא, נגד ע'דיר כמאל מריח, בעד עופר כסיף, בעד אופיר כץ, נגד חיים כץ, אינו נוכח ישראל כץ, אינו נוכח יוראי להב הרצנו, בעד מיקי לוי, בעד אורלי לוי אבקסיס, נגד יריב לוין, נגד אביגדור ליברמן, בעד אביגדור ליברמן, בעד יעקב ליצמן, נגד יאיר לפיד, בעד אסנת הילה מר, נגד פטין מולה, נגד מרב מיכאלי, בעד יוליה מלינובסקי, בעד נגד משולם נהרי, נגד אבי ניסנקורן, בעד בנימין נתניהו, נגד סונדוס סלח, בעד יואב סגלוביץ', בעד יבגני סובה, בעד אופיר סופר, נגד בצלאל סמוטריץ', נגד אוסאמה סעדי, בעד גדעון סער, אינו נוכח מנסור עבאס, בעד איימן עודה, בעד אתי עטייה, נגד חמד עמאר, בעד ג'אבר עסאקלה, בעד עודד פורר, בעד יצחק פינדרוס, נגד טלי פלוסקוב, נגד אורלי פרומן, אינה נוכחת תהילה פרידמן, בעד עמיר פרץ, בעד רפי פרץ, נגד עינב קבלה, בעד אנדרי קוז'ינוב, בעד אלכס קושניר, בעד יואב קיש, נגד אריאל קלנר, נגד שלמה קרעי, נגד מירי רגב, נגד עידן רול, בעד יואל רזבוזוב, בעד יפעת שאשא ביטון, נגד אנטאנס שחאדה, בעד יובל שטייניץ, נגד קטי שטרית,
קטי שטרית, גבי, מתי אתה נוסע לבחריין? אינה נוכחת. אלעזר שטרן, בעד. הילה שי וזן, בעד. מיכל שיר סגמן, אינה נוכחת. עופר שלח, בעד. איציק שמולי, בעד. רם שפע, בעד. איילת שקד, נגד. איילת שקד, נגד. עאידה תומא סלימאן, בעד. פנינה תמנו, בעד. שנייה, רגע. אני מבקש מהמזכירה לקרוא שוב בשמותיהם של חברי הכנסת שטרם הצביעו. תודה. דוד אמסלם, אינו נוכח. דוד ביטן, אינו נוכח. יועז הנדל, אינו נוכח. שרן השכל, אינה נוכחת. מיכל וונש, אינה נוכחת. עומר ינקלביץ', אינה נוכחת. חיים כץ, אינו נוכח. ישראל כץ, נגד. יכול להיות שיהיה מצב כמו גדעון סער, אינו נוכח. אורלי פרומן, אינה נוכחת. קטי שטרית, נגד. מיכל שיר סגמן, אינה נוכחת. זהו, תראה אם יש מישהו שלא הצביע. האם נמצא במליאה מי מחברי הכנסת שנוכח כאן וטרם הצביע ומבקש להצביע? אם כך, תמה ההצבעה. מזכירה, נא לסכם את התוצאות. זה מה שביקשו ממני, אלא אם הממשלה תחזור בה, כרגע זה המצב. כן, חברות וחברי הכנסת, בעד הצביעו 56, נגד 54, אין נמנעים. לפיכך הצעת החוק יסוד כבוד האדם וחירותו תיקון הזכות לשוויון של חבר הכנסת איתן גינזבורג התקבלה בקריאה הטרומית ותועבר לוועדת החוקה, חוק ומשפט. רבותיי, נא לא למחוא כפיים. ישנה בקשה להעביר לוועדה אחרת, אם כך הוועדה תועבר לוועדת הכנסת לשם קביעת ועדה. אנחנו עוברים להצבעה שמית על הצעת חוק יסוד כבוד האדם וחירותו תיקון הוספת סעיף שוויון של חברי הכנסת. טוב, מה שראינו עכשיו וראינו ככה את כל ההצבעה השמית וכולי, זה מה שהגישו מפלגת כחול לבן, איתן גינזבורג, חוק השוויון, מה שהליכוד התנגד באופן מובהק וגם המפלגות החרדיות התנגדו באופן מובהק. אז אנחנו רואים שזה עבר בקריאה טרומית 56 בעד, וזה עובר עכשיו לדיון בוועדת הכנסת, ואחרי זה שזה גם של גינזבורג תימשכנה, כן, ואחרי זה ימשיכו תימשכנה ההצבעות. רק נגיד שכל הסיפור הזה, הלל ביטון רוזן שלנו פרסם לפני כשעה פרסום ראשון שמקורבי נתניהו טוענים שיש מגעים רציניים למניעת בחירות ויש מגעים עם כחול לבן, והדבר הזה ממשיך להתקדם. אז
כזאת הצבעה פוגעת, פוגעת ביחסים, פוגעת במגעים, פוגעת בכל האינטראקציה ביניהם, אבל עדיין המגעים נמשכים, זה ברור למה, זה ברור שעכשיו הליכוד פחות ירצה בחירות, וכחול לבן בטח... הם לא ירצו, שני הצדדים לא ירצו בחירות, עכשיו רע להם. נכון, ולשים לב שבהצבעה הזו גדעון סער לא נכח. כלומר, בהצבעה הזו כבר, הוא כבר לא חלק מהקואליציה. אמנם גדעון סער, אתה יודע, ההתפטרות לא נכנסת לתוקף מיד, לוקחת 24-48 שעות, ולכן הוא היה אמור להיות בהצבעה, הוא לא נכח בהצבעה. הוא כבר לא חלק מהקואליציה, הוא לא חלק מקואליציית נתניהו, הוא לא חלק מהגוש הזה, זהו, האמירה עברה. אגב, המספרים של ההצבעה מראים שהכל חי ותוסס, הכל חי, רק את ראש הממשלה במליאה הלך במיוחד להצביע, כפי שאמרנו, 56... עבר ממש כאן מאחוריי. נכון, כפי שאמרנו, 56 בעד, 54 נגד. זה דרמטי. כלומר, זה דרמטי, זה דרמטי. שכחול לבן ממשיכים, אתה יודע, ממשיכים עם הדבר הזה. זה החיים לא... עצמם, בסוף זה החיים עצמם, כמו שביבי קרא לזה לפני כמה שנים, אבל עדיין אני חושב שאף אחד מהצדדים לא רצה בחירות. הם הלכו לזה בגלל אגו, בגלל הסביבה של כל אחד. כן. אף אחד לא באמת רצה בחירות, ויכול להיות שהסיפור הגדול של אתמול, המפץ הפוליטי של אתמול, יביא לזה שבסוף לא יהיו בחירות. אגב, מה שאומרים זה שאם ביבי ירגיש שהוא כן חייב בחירות, ראש הממשלה נתניהו ירגיש שהוא כן רוצה בחירות ולא לוקח סיכונים, הוא יעשה את זה כמה שיותר מהר בשביל שגדעון סער לא יספיק להיות מוכן, לא שטח, לא מספיק רעש למפלגה שלו, ואז זה באמת יכול להיות כבר בפברואר, שזה ממש עוד שנייה. כן, טוב, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים, עדכונים פוליטיים, חברי כנסת אסנת מרק, מיד תהיה איתנו, פרסומות וחוזרים. טוב, יש עכשיו עוד הצבעה על חוק השוויון, עוד תיקון בעניין הזה. צריך להגיד, חוק השוויון בעצם מגיע, אתה יודע מה, אני קוראת לזה, אתה תקרא לזה אחרת, אני קוראת לזה עוד איזה ניסיון לעוד איזה מהפכה שיפוטית עד כדי כך, וגם מחיקה של חוק הלאום. לא, זה מעבר. דריסה של חוק הלאום. זה מעבר, זה באמת חיים של אנשים שאנחנו לא רואים את זה, אנחנו לא מבינים את זה מהבניין הזה, אבל זה אנשים שהחיים שלהם הרוסים בגלל הדברים האלה. אתה מתנגד לחוק הלאום? אני חושב שצריך להיות שוויון. בין מי שיש לו את אותם חובות, צריך להיות אותם זכויות. אז אני חושבת ששוויון אזרחי יש במדינת ישראל, והבעיה ששופטי העליון משתמשים באותם חוקים שהם מחוקקים כאן, ואתה יודע, ומעוותים אותם לפי צרכיהם ונותנים להם את הפרשנות הפוליטית. הנה חברת הכנסת אסנת מרק גם מיד תצטרף אלינו, היא הייתה פשוט בהצבעות, אתה מבין? ההצבעות יותר חשובות מאיתנו. וזה עוד שמי. כן. וגם יש עוד אחת, אז אנחנו... אז אנחנו מזדרזים. כן. אם יש, אם... רגע, זה מצלצל אם כן? לא, זה עוד אחד ועוד אחד. טוב, אז רגע, מה זה היה הצבעה עכשיו הנוספת? כי הראינו את ה-56-54. הם עשו עוד פעם את ה... יש עוד הצעה של עוד... שבט של שיין... של ניצן. ניצן הורוביץ. אז הוא גם הגיש את חוק השוויון, אז זה עושים עוד אחת. הבנתי. לא משנה. זה כבר, אנחנו כבר במחירת חיסול. כן? כן. אז מה הכל, אתה יודע, תלל ביטון רוזן שלנו דיווח שיש מגעים עדיין בין כחול לבן לליכוד. לטעמי בסוף לא יהיו בחירות, אבל זה רק הניחוש שלי. למה? לא זה מעניין, והחיוך עוד יותר מעניין. למה? זה התחושה שלי, אני לא יודעת. זה התחושה שלי, וככה אני מרגישה. אני חושבת שבסוף כולם פה התעשתו, יבינו את גודל השעה, יבינו את גודל האחריות שיש כלפי הציבור, וזו, ככה אני חושבת. ויראו את הסקרים. לא, לא קשור, אני לא חושבת, אני אומרת לך, אני אומרת לכם את זה בצורה ברורה. מה שמנחה היום את ראש הממשלה לא קשור לסקרים, לא כלום. אני אומרת, אנחנו, אם אנחנו הולכים היום לבחירות, אנחנו מנצחים. תראה באיזה אנרגיות אני. אם אנחנו הולכים היום... אם אנחנו הולכים היום לבחירות, הליכוד מנצח, גוש הימין יהיה גדול, יהיה גדול, למרות כל ההתפלגויות האלה שעכשיו אנחנו ראינו שגדעון סער יצא, לליכוד זה לא משפיע על, על העניינים שלו, ואני אומרת לך, אנחנו מסתכלים רק על דבר אחד, על טובת הציבור כרגע, ואני חושבת שטובת הציבור זה לא ללכת לבחירות. אם אנחנו נתגלגל לשם, אנחנו נהיה בבעיה, אבל... לא הליכוד יהיה בבעיה. יכול להיות שהתחושה שלך לגבי כך שלא יהיו בחירות זה בגלל ההצהרה של גדעון סער? בכלל לא. לא קשור לגדעון סער. אני, אם את זוכרת, נעמה, אני מתחילת... יערה. יערה. זה בסדר. אני מתחילת הדרך אמרתי שלא יהיו בחירות בסוף. זו הייתה התחושה שלי. ובכל זאת איך... כי אני מבינה רק דבר אחד, שככל
שככל שכחול לבן מתקדמים למועד של הבחירות, הם מבינים שהם גם לא יעברו את אחוז החסימה. אני אומרת לך, הם לא יעברו את אחוז החסימה, בעיקר בגלל שהמפה מתחילה להסתדר אולי טיפה קצת יותר. אבל, והחניון של בנט התרוקן, את יודעת שזה מושג שאני כל הזמן משתמשת בו, החניון של בנט התרוקן, והדברים יתחילו לראות אחרת. אז בכל זאת איך את מתייחסת להכרזה של גדעון סער? תראי, גדעון... אגב, הוא נהדר עכשיו מהצבעה, אם שמת לב. לא, הוא דווקא במליאה. אז בקריאה השמית... הוא לא היה, הוא אז לא... אז עכשיו לא הוא היה במליאה, הוא נמצא במליאה, אני מאמינה שעכשיו בשמית השנייה הוא יצביע. בלי קשר, אני עדיין חושבת שמה שעשה גדעון סער זה מעשה שלא יעשה. אני חושבת שזה לא היה נכון, אבל בסוף כל אחד לוקח את ההחלטות שלו. אני לא חושבת שאם אני מפסידה באיזשהו קרב בתוך הליכוד, אז אני הולכת פה תחת הוא להתמיד. דיבר על פולחן אישיות, הוא ממש, את יודעת, הוא קטל אתכם. אני, הוא קטל את הליכוד. אומרת לך, אני אומרת לך, באמת, יערה, אין פה שום פולחן אישיות. ראש הממשלה, מה לעשות? הוא אדם מאוד מוכשר. הוא ראש ממשלה שמביא הישגים למדינת ישראל. אף אחד לא יכול לקחת לו את זה. אני שומעת את הצהרות של גדעון סער. את יודעת, בנט היום אמר, לא מקימים מפלגות של כן ביבי, לא ביבי. אני שומעת את חבר הכנסת גדעון סער אתמול, ואני באמת שואלת, אני שומעת מהאמירות שלו את המסרים של השמאל. ככה זה נשמע באוזניים שלי. אני רואה את התמיכה של אברמוביץ' ודרוקר במהלך שלו. אני קוראת את יוסי ורטר היום בהארץ, שתומך במהלך שלו, וקורא לו הליכודניק האחרון. תראי, בסוף כשמישהו קם והולך נגד ביבי, כולם מחבקים אותו. כל התקשורת מחבקת אותו. כולם חושבים שהוא עשה את המעשה הכי, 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 הכי אידיאולוגי שיש. גם ככה עשו ליפעת שאשא ועשו לכולם. לאט לאט, האבק כוכבים שוקע, והכוכבים שוקעים, ובסוף קורה להם מה שקרה לקדימה, ומה שקרה לכולנו, והליכוד תמיד נשאר את המפלגה הכי חזקה. אבל אתמול הוא היה חלק מבשרכם, ובערב הוא תוקף אתכם. הוא תקף אתכם, מעבר לזה שהוא תקף את ראש הממשלה. אני לא מדבררת פה את גדעון. לא, אני שואלת עליכם, על חברי הליכוד. מה אנחנו יכולים לעשות? יש גם כאלה שבסוף עושים מה שנקרא פרסה. כמו שראש הממשלה קרא לגנט, תעשה פרסה, זה הזמן לפרסה. אז גדעון סער עשה עלינו פרסה, מה נעשה? זה שלו, ואני בטוחה שהציבור במדינת ישראל גם מבין ולא אוהב את זה. אני אומרת לך, היום דיברתי לפחות עם 15 ראשי ערים. 15 ראשי ערים היום דיברתי איתם. ואני אומרת לך שכולם אמרו, אסנת, אנחנו ממשיכים עם הליכוד, ואנחנו עם ראש הממשלה, ואל תפחדו, ותלכו לבחירות, ואנחנו ננצח. גדעון עשה דבר דמוקרטי, זאת אומרת, הוא לא קיבל שום דבר בחלוקת המתנות אחרי הממשלה, וסך הכל הוא עשה דבר לגיטימי. מה שיפה אצל הליכוד... אנשי ציבור לא צריכים לקבל מתנות, אתה יודע. מה שיפה... אני יודע. יופי. מה שיפה אצל הליכוד באמת, זה הלכידות הזאת. זאת אומרת, ב-72 השנים האחרונות, היו ארבעה מנהיגים סך הכל הליכוד. הליכוד לא מגרש מנהיגים. אנחנו לא מדיחים מנהיגים. ואנחנו נאמנים למנהיגים שלנו, ואנחנו נאמנים לראש הממשלה. וזה דבר שאני מקנא בו, באמת. אם אכן יועז הנדל וצבי האוזר מצטרפים לגדעון סער, את מצפה מיועז הנדל להתפטר מהממשלה? בוודאי. בוודאי, אני מצפה מכולם להתנהג בצורה אחראית כלפי הבוחרים שלהם. קיבלתם תפקיד, קיבלתם אותו בסיטואציה מסוימת. אתם לא רוצים, תשימו אותו, תהיו אגונים, שימו בשולחן, לכו, תתחילו לעשות. אגב, מה שעשה גדעון סער זה לגמרי מבחינתי אגון. הוא קיבל מנדט מהליכוד, הוא היום לא בליכוד, הוא החזיר את המנדט הזה, שלום ולהתראות. ומה עם החברים האחרים בליכוד שאולי הצטרפו אליו? אני הייתי מצפה גם ששאשא תעשה את זה, וכל מי שמתכוון לחבור לגדעון סער, שימו את המפתחות, לכו, קיבלתם מנדט... את מכירה שמות מתוך הליכוד, חוץ ממה ששמענו כבר? מיכל שיר אולי, אני רק אומרת, אולי, זה מה ששמעתי. לא יודעת, מה, נלחצת מזה שהיא אמרה שהיא רוצה לתבוע עניינים? לא. לתבוע מה? אני לא יודעת, אמרה שהיא רוצה לתבוע, רוצה לעשות... לא שמעתי על זה, זה הערכה פוליטית, אבל לא... לא יודעת, מיכל שיר כרגע נמצאת בליכוד, יש עוד אנשים ששמענו את השמות שלהם בבורסת השמות מסתובבת. אני לא, מי שיחליט להישאר בליכוד, זו זכות להיות בתוך תנועת הליכוד, זה לא חובה. ואני אומרת לך שהרבה אנשים ממתינים בתור ומבקשים שריונים ובאים ומדפקים על דלתו של ראש הממשלה על מנת להשתייך לליכוד. ואני רואה את זה כזכות ולא כחובה. תגידי, עתרת לבג"ץ השבוע ביחד עם השרה רגב. כן. את מצפה שבג"ץ יפסוק נגד החלטה של הנשיאה חיות ביחד עם שר המשפטים? קודם כל אני מצפה שהנשיאה חיות תדיר את רגלה מהסיפור, לא תקבע גם את ההרכב שישב.
כי הרי אנחנו יודעים שמי שקובע את ההרכבים זו הנשיאה חיות. זה לא המחשב? לא, מה פתאום. אוקיי. מחשב יש רק בהרכאות הנמוכות, הלא כזה... שלום. סיפרו לי עד היום שזה המחשב. לא, אז אני אומרת לך שמי שקובע הרי את ההרכבים, כולנו יודעים שזו הנשיאה, ויחד עם זאת, אני עדיין מצפה שהנשיאה לא תיגע בזה, יש פה ניגוד עניינים דרמטי עבורה, דרך אגב, העתירה היא כמובן גם נגדה, היא חלק מהוועדה. אז אני מצפה שהיא לא תיגע בזה, ובוא נראה, כי אתמול הם ביקשו ארכה של כמה ימים, קיבלו, נתקדם. אני מאוד מקווה שהפעם בית משפט העליון יבוא עם בשורה לעם ישראל, יעלה את רף האמון בתוך הציבור, ולא יראה לו שבשתיים ורבע דקות בוחרים שופט במדינת ישראל. חברת הכנסת אסנת מרק מהליכוד, את חוזרת להצבעות? כן, בטח. תודה רבה שהיית אצלנו. תודה רבה לכם. טוב, אנחנו עוברים לאולפן עכשיו, הלל ביטון רוזן שלנו מצטרף אלינו, שלום. שלום, שלום, צהריים טובים יערה, צהריים טובים גיל. אז עדכון שלך, הלל, דיברנו על הפרסום הראשון שלך, אבל בוא תן לנו את המידע. כן, לפי מה שאנחנו מבינים ככה מסביבתו, מקורביו של נתניהו, יש ניסיון שמתקיים כעת בכדי לפחות לדחות מעט את הבחירות ולא ללכת לבחירות, לפחות לא בחודש מרץ. לפי מה שאנחנו מבינים, מקורביו גם דואגים להגיד שגם במידה, והניסיון הזה לא יוצלח, ככל הנראה לא יהיו פריימריז בתוך מפלגת הליכוד, זה ככה דיווח בקצרה. אם אנחנו ככה מעט מפרשים אותו יערה, אז אנחנו יכולים להגיד שבסופו של דבר היום הייתה בשורה מאוד חשובה למדינת ישראל עם הגעתם של החיסונים הראשונים. בסופו של יום, הטובת האזרחים והעניין הרפואי הבריאותי בתחילתו של הגל השלישי הם מה שעומדים כנראה לנגד עיניו גם של נתניהו וככל הנראה גם של בני גנץ שדואג מטעמו כבר להוציא הכחשה על כך שיש מגעים עם מפלגת הליכוד, חשוב לציין זאת. אז כן, כנראה חשוב. שלפחות במפלגת הליכוד כרגע משכילים ומבינים שיהיה עדיף אם כבר ללכת לבחירות, אז זה לא בחודש מרץ, אלא בתקופה מעט יותר מאוחרת, שככל הנראה החיסונים כבר יהיו חלק מנחלתם של מרבית הציבור הישראלי, כן. ועד באמת אפשר לייצר איזושהי הצלחה פוליטית. תגיד, מה שאתה שומע מעבר לדיווח שלך, ממה שאתה שומע, אנחנו מתקדמים, כי עכשיו גם היה חוק השוויון עלה להצבעה במליאה וכו' וכו', אנחנו כן בסוף נגיע למקום הזה, כבר מה שנקרא הרכבת יצאה לדרך ואי אפשר לעצור אותה? הרכבת יצאה לדרך, זה בדיוק מה שאנחנו אומרים, וגם זה, אלה העובדות. אבל יש ניסיונות רציניים לעצור אותה, יש ניסיונות, על פי מקורבי נתניהו, גם שלו בשעות האלה באמת, לנסות ולראות איך אפשר להימנע מבחירות. בסופו של דבר, לא חשפנו כאן איזשהו סוד מבחינת מה שנתניהו רוצה. הוא מעל לכל במה אומר שצריך למנוע את הבחירות. הליכוד וביחד עם הסיעות החרדיות מצביעות כנגד הליכה לבחירות. אז כך שהדברים הללו מאמירות בלבד, בשעות האחרונות ככל הנראה עוברים למעשים. הוא מטעמו מעביר את המסרים למי שצריך להעביר. וגם חשוב לציין שאפילו במשרד האוצר כבר ביקשו להיפגש עם בני גנץ ובאמת להציג לו איזשהו מתווה להעברת התקציב. אם בסופו של יום אנחנו נראה את בני גנץ אומר, אוקיי, לא נגרור את מדינת ישראל על שבועיים, שלושה, אם הוא באמת יצליח לגרום למעבר תקציב 21 בתחילת חודש ינואר, זה יכול להיות שבסופו טוב, דבר הצדדים יתרצו. הלל, בוא, אנחנו יודעים שזה לא העניין של התקציב, זה העניין של הרוטציה, אני לא נופלת בעניין הזה, כן? הרי זה ברור שבסופו של דבר מה שמעניין את גנץ זה הרוטציה, התקציב כן, אבל הוא לא יקבל אותה. או בפברואר. כן, לא, ברור. אז השאלה, איך הלל, הוא הולך ביטון, לבחירות כן. הבאות? נכון. הלל ביטון רוזן, תודה רבה על הדיווח הזה. שמחה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. טוב, יש לי משהו מעניין בשבילך. בוא נתחיל ככה. עוד משהו מעניין? חיסונים. עוד משהו מעניין? חיסונים. אני רוצה להזכיר לך משהו מההיסטוריה המאוד קרובה שלנו, בסדר? בוא נראה אחד שיודע. אני יכול לנחש? אחד שיודע, בסדר? בוא נראה את הקטע. מפה שאלה לראש הממשלה נתניהו. מה נתניהו, אני מבקש תשובה לשאלה אחת. למה אתה לא אומר את האמת בעניין החיסונים?
אנחנו אנשים בוגרים, גם אם האמת לא נעימה, נדע להתמודד איתה. נוכל להתמודד עם אכזבות, עם קושי, כל עוד אומרים לנו את האמת. אנחנו מבינים שזה קשה להשיג חיסונים, אין שום סיבה לשקר. כשאתה אומר משהו, אזרחי ישראל רוצים להאמין. הם רוצים חיסון נגד המגפה, הם רוצים להאמין לראש הממשלה שלהם. אז הם יחכו לחיסון בינואר, והוא לא יגיע. חיסונים בינואר, החיסון לא יגיע. חיסון הגיע, ראיתי תמונה של ביבי עומד היום על יד המטוס, מצטלם עם הארגזים שם. שוויה, שוויה, בוא נראה. אני מאמין בחיסון הזה. אני מצפה שהוא יקבל את האישורים המתאימים בימים הקרובים ביותר, ואני רוצה שאזרחי ישראל יתחסנו, וכדי לעשות זאת, אני רוצה לשמש דוגמה להם, ואני מתכוון להיות הראשון שמתחסן בחיסון הזה במדינת ישראל. אני בטוח שרבים, רבים מכם תעשו גם כן. אנחנו רואים את הסוף בקצה המגפה. משימת החיסון היא אחת המשימות החשובות ביותר בפניהם ניצבת מדינת ישראל בשנים האחרונות. בכוונתי לפקח על המבצע הזה בקרוב, כדי להבטיח שאזרחי ישראל שירצו בכך יוכלו בפרק זמן קצר לקבל בצורה בטוחה חיסונים, ואז בעזרת השם באמת נראה סוף למגיפה, אור בקצה המנהרה. לא פעם ראשונה שלפיד לא מדייק באנדרסטייטמנט. שמי, הוא אמר את מה שהוא חשב, מה שנראה באותה נקודה. זה התברר היום כאילו נכון. אני חייבת לשאול אותך. זה לא מה שהוא חשב באותה נקודה. זה כל הזמן העקיצות הפוליטיות האלה להראות שהוא יודע, למרות שאין לו מושג בשום דבר. וזה לפיד. זה לא שאין לו מושג בשום דבר. זה מה שמאפיין את לפיד. בסיפור הזה של החיסונים באמת אף אחד לא ידע מה קורה מתחת פני השטח. אז למה להוריד את המורל הציבורי? למה לבוא בהצהרות? שאגב, יש לי ביקורות גם לגנץ, גם גנץ אמר דברים דומים. הוא אמר, ייקח כמה שבועות וכולי. אז אתה יודע, כל ההתנהלות הזאת סביב, אתה יודע, סביב איך כל הזמן לנגח, בשל אידיאולוגיות רק לא נתניהו, רק לא נתניהו, בסופו של דבר הם פוגעים בציבור. זה לא פוגע בציבור, קודם כל, כי החיסונים מגיעים כשהם מגיעים, זה לא שמישהו עומד ומביא אותם, או עוצר אותם, או עושה משהו באוויר. אז מה, זה ניגוח פוליטי סביב המגפה? פוליטיקה. אומרים שנתניהו כל הזמן. מי כמוך יודע, נתניהו כל הזמן, נתניהו המציא הכל, והוא הכי טוב בזה, וגם אחרים מנסים. אתה יודע, אני רואה את ההתנהלות גם בקבינט הקורונה, הכל דולף, אי אפשר להגיד שום דבר. עקצו את נתניהו השבוע בתקשורת, למה אתה לא מפרסם את לוח הזמנים של החיסונים? אתה יודע, אז לוח הזמנים של החיסונים, והוא אמר, יש הסכם סודיות, אני לא יכול, אני עובד מול חברות מסחריות וכו', והנה החיסונים הגיעו. אז אולי תירגעו קצת, אולי תבינו שאנחנו מתמודדים פה עם מגפה עולמית, שאנחנו לא יודעים גם איך להתמודד איתה. תורידו קצת הווליום, תנו לדברים להתנהל, תנו באמת למי שיודע לנהל את העניינים. אתה יודע, במלחמה, ואנחנו במלחמה, כולם מתאגדים סביב מנהיג כדי לנצח את האויב, ואחר כך נריב. בקורונה, אתה רואה את זה פעם אחר פעם. כל הזמן מנסים לפגוע בראש הממשלה, בנציגי הימין, רק בשביל הבחירות שתכף יגיעו אולי וכל... זה אגב גם חלק מהסיפור, כי אם היה רגוע והיה נורמלי פה במדינה, בלי שאני נכנס עוד לצדדים ומאשים, תכף אני אעשה את זה. אבל אם הכל היה נורמלי במדינה, ובאמת הייתה ממשלה שיודעים, זה ב-17 בנובמבר מפנה, זה ב-18 בנובמבר עולה, אפשר היה לעבוד ביחד. בגלל שאנחנו בכזאת סיטואציה, עם המשפט שמאיים על כולנו, אז הכל על טור בטורים נורא... המשפט שמאיים על כולנו, המשפט מתנהל! לא, המשפט עוד לא מתנהל. המשפט מתנהל. המשפט מאיים על כולנו, כי כולנו פה וכולנו בסוף לא רוצים שבאמת יוכיחו דברים. המשפט מתנהל, וראש הממשלה שלנו יהיה אשם, לא רוצים את זה. היום היה עוד פעם דיון בתיק 4000, אני אומרת לך, זה פורסם בכאן חדשות, דיון בתיק 4000. אגב, איך זה שהתקשורת כל כך נגד נתניהו, וכשיש דבר כזה, אני לא ראיתי בשום מקום, את אומרת שאולי בכאן רק זה פורסם. אז אני מספרת לך, היה דיון בתיק 4000, ואז הפרקליטות אמרה שבאמת לא הועברו 6 מסמכים לפרקליטים של הנאשמים, וזה נעשה בתום לב, אתה מבין? תמיד שהפרקליטות עושה את הדברים האלה, תמיד זה בשגגה, תמיד זה בתום לב. במחשב, תגידי. זה במחשב, כן? זה אף פעם לא פלילי, וכשפוליטיקאים עושים את הדברים האלה, אז זה תמיד פלילי, ושיחות בין פוליטיקאים זה תמיד פלילי, וזה... רק תראה את ההבדל. הפרקליטות, הגוף שצריך להיות הישר ביותר, אתה יודע, המדויק ביותר,
עוד טעות, ועוד טעות, ועוד טעות. אתה יודע שיש לי הרבה ביקורת על הפרקליטות ועל מה שקורה שם כן, היום? כן, אבל, אבל בתיק, ש... בתיק כל כך חשוב, אתם מאשימים פה את ראש הממשלה, לפחות, לפחות בשביל מרית העין תתנהלו כמו שצריך. מה שאני אומר עדיין זה שהטורים שלנו במדינה סופר גבוהים, זה כאילו עוד שנייה מתפוצץ, הסיר לחץ הזה שאנחנו חיים בו. הפוליטיקה תמיד הייתה ותמיד תהיה, אבל אנחנו בממשלה כזאת, שתמיד כאילו עוד שנייה בחירות. לא מאמינים לביבי, ביבי לא מאמין לעצמו עם הרוטציה שהוא ייתן. הכל בטירוף, ואז כולם מתנהגים ככה. בוא נראה אירוע שהיה היום בוועדת כספים. חברת כנסת קטי שטרית נוזפת ממש ככה בכחול לבן. בוא נראה את הדברים, ואז נעסוק גם בעניין עם ראש עיריית קריית שמונה. תבדקו כמה כחול לבן קיבלו בקריית שמונה קולות. בואו לא ניקח את זה למקום הפוליטי. זה לא יעזור. זאת הנקודה. יש פה נקמה פוליטית בקריית שמונה. לא, לא, קטי, עזבי, אנחנו רוצים. לא, זה לא יעזור לך, ינון. זאת המסקנה שלי. אחרי ששמעתי את משרד הכלכלה, זאת המסקנה שלי. אנשים בחוץ לא יקלטו. טוב, איציק, תודה רבה. יש פה כל תושבי קריית שמונה. אנחנו צריכים... יש פה נקמה פוליטית בקריית שמונה. אביחי שטרן, ראש עיריית קריית שמונה, שלום. שלום. ספר לנו מה אנחנו רואים, מה זה סגירת המאפייה המרחבית, על מה מדובר פיטורי מאות עובדים? תראה, המאפייה המרחבית בקריית שמונה היא מאפייה שקיימת משנת 1950. המאפייה הזו סיפקה לחם לכל חיילי צה"ל וכל בסיסי צה"ל, אני אומר גם בתקופות הקשות, תחת לחימה, תחת אלפי רקטות שנפלו על העיר, גשם, שלג, לפעמים גם מעבר לקו בהר דוב, במוצבים שהיו בלבנון. ולצערי, מה שקורה זה אותם אנשים שדאגו משך למעלה מ-40 שנה לכל חייל, בכל מוצב, לפרוסת הלחם שלו, היום צריכים שמישהו ידאג להם לפרוסת הלחם שלהם. ולמה זה? לצערי, החלטה שמשרד הביטחון שלראשונה החליטו לחלק את הארץ לשלושה אזורים, צפון, דרום ומרכז, שלא ניתן לזכות בכל אזורי הארץ. ומה שקרה שלמעשה בשש שנים האחרונות המאפייה המרחבית סיפקה בכל ישראל, לכל בסיסי צה"ל, מקריית שמונה ועד אילת. אז מראש מכרז כזה בעצם מביא גזירה של סגירה לפחות שני שליש מהיקף הפעילות שלה, וזה כן. מה שקרה היום, למעשה אותה מאפייה זכתה מהצפון לספק לדרום. אז ישאלו השואלים, למה לא באמת לחלק? אתה יודע, שמקומות נוספים יתפרנסו. אז אני אסביר למה. המדינה, באותה מידה אני יכול לשאול אותך, למה לא להביא לחם מטורקיה? למה לא להביא לחם מחול? לא, זה ארץ ישראלי. או, אנחנו רוצים כחול לבן. אז אני אומר, אנחנו רוצים כחול לבן. ובמקרה הזה, גם המדינה באה ואמרה שאנחנו יישוב סמוך גדר שנמצא בעדיפות לאומית, והיא גם נתנה עדיפות למפעלים שנמצאים באותם מקומות. במקרה הזה 15%. רק תגידי לי את, איך עוזר עדיפות של 15% אם בסוף מאפייה קטנה בקריית שמונה צריכה להתמודד עם מפלצות, ואני אומר באמת מפלצות כי לא סוד, שוק הלחם הוא לא שוק גדול, יש אולי 3 או 4 שחקנים בכל הארץ, כן. ואותה מאפייה בקריית שמונה היא אולי 5% או 10% מהמחזור של אותה מאפיות. כן. ומה שאנחנו מבינים, וגם עלה היום בוועדת הכספים, שכנראה יש פה כוונה להוציא שחקן החוצה מהשוק. במקרה כזה, א', מי שמפסיד זה קודם כל הציבור, כי ברגע שיש אוליגו פול ושוק מרוכז, מחירים עולים ובסוף הציבור כן. מפסיד. אז כפי שזה נראה, לעניות דעתי, זה מה שנעשה פה. הייתה כוונה פשוט להוציא שחקן מקריית שמונה. בלי לתת את העדיפות הזו בפועל. הרי העדיפות הזו אומרת, אתם נמצאים בקצה. עלויות שינוע, עלויות ייצור של הקצה, גם לזה יש מחירים. גם לגור בקריית שמונה יש מחיר. גם זה שעכשיו סוגרים את המפעל הזה ואין לי 100 מקומות עבודה אחרים לאותם עובדים, זה גם מחיר של לגור בפריפריה. אז לבוא ולהגיד... מי הטענה שלך? כלפי ועדת הכספים? אז כלפי הטענה, שלי, הטענה שלי שעדיפות למעשה לא באה לידי ביטוי. ולמה? כי אני בקריית שמונה צריך לשנע... במכרז עצמו זה היה... בכלל, נכון. ברגע שלא קבעו מחירי מינימום, מקסימום, ומאפשרים בעצם לשחקן לתת מחירי הפסד ב-30%, מה עוזר לעדיפות של ה-15%? מבינה מה אני אומר? אני כבר הרבה אחרי העדיפות. אז במקרה הזה, אם אנחנו רוצים באמת שאותם מאפיות בקצה הארץ, אני אומר קריית שמונה, אבל זה נכון לצורך העניין גם למאפייה באילת. אם אני צריך מקריית שמונה לספק עד לקצה השני של הארץ, ברור שעלויות השינוע אצלנו בצפון הן יותר יקרות. מעבר לזה, גם אותם מחסור בתשתיות, לצורך העניין תשתית גז, שלא מגיעה למאפייה בקריית שמונה ומגיעה למאפיות אחרות, וזה מוזיל את עלויות הייצור. כמה עובדים בסכנת פיטורים? 120 לצערי. 120 משפחות. זה 120 שהם עובדי המאפייה, אבל ברור שהתמונה היא הרבה יותר רחבה, כי יש עוד מפעלים בסופו של דבר שנהנים אותם שירותים של המאפייה, המוסכים של המסעיות וכולי וכולי. כן, כן. ומה, איזה תשובות היום קיבלתם? איך זה, מה, לאן התקדמנו היום? או שאתה אומר לי ועדת כספים, הרבה צעקות, כמו שהרבה פעמים קורה, ולא, בלי תוצאות ממשיות. תראי, קודם כל, אני ממש לא מזלזל באמרה פה אחד של ועדה בכנסת. ברור. ולשמחתי, היום פה אחד, כולם חשבו והסכימו
שלא ייתכן, שדווקא גם, מלאנו גם בזמן רגיל, בזמן קורונה, גם ככה יש עכשיו אבטלה. אם בזמן רגיל אנחנו ב-3% אבטלה, עכשיו אנחנו ב-9% אבטלה. כן. מה אמורים לעשות אותם מהמשפחות? בזמן הזה אני חושב שהיה מקום, באמת, להקפיא את זה, לבחון מחדש, לבדוק אולי מחירי מינימום מקסימום. כן. זה אלף בית, שלא יוכלו להוריד את המחירים. ראש עיריית קריית שמונה, אביחי שטרן, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לך. תודה, תודה. אנחנו עוברים למליאה. בואו נראה מליאה, יש עדיין הצבעות. ומייחוד. בבקשה. 10 דקות לרשותך, אדוני, תודה. אדוני היושב ראש, חבריי חברי הכנסת, היו פה עד עכשיו הצבעות לא רעות היום. אני מקווה שנמשיך עם השבונג הזה גם להצעות האלה הבאות, שהן הצעות שבאות לתקן עוול מאוד יסודי שיורד לחיי משפחה ממש הכי בסיסיים של אלפי אנשים בישראל. מדובר במאבק של יותר מ-25 שנה. חברת הכנסת מאי גולן, חברת הכנסת מאי גולן, אני מבקש, אם זה מתאפשר, אם לא מתאפשר, נדבר בחוץ. בבקשה. מדובר במאבק של יותר מ-25 שנה. ואני רוצה להסביר למי שלא מבין את המציאות הנוכחית במדינת ישראל. יש במדינת ישראל, אדוני היושב ראש, אלפי משפחות, וכמה מהן גם מיוצגות כאן בכנסת, אלפי משפחות עם ילדים שבאו לעולם דרך הסדרי פונדקאות, מה שנקרא הסכמים לנשיאת עוברים. אלא שהקבוצות שבהם אנחנו מדברים עשו את זה בחוץ לארץ, תוך סיבוכים גדולים מאוד, אפילו בימים האלה בגלל הקורונה, תוך הוצאה כספית פשוט עצומה, מה שגורם לאפליה ביחס לזכות הבסיסית ביותר של בן אדם להקים משפחה. ומה שהחוק הזה, הצעת החוק הזו באה לעשות, זה להרחיב את ההסדר הקיים בישראל, כי בישראל מותר לעשות הסדר פונדקאות, וב-2018 הוא הורחב גם לאם יחידנית ולא רק לזוג בעל ואישה. להרחיב את זה גם להורי יחיד ולזוג הורים, כן, גם אם הם בני אותו מין. הזוגות האלה הם כבר מזמן לא תופעה חריגה. אנחנו מדברים על אלפי זוגות ומשפחות כאלה, וחלק מהילדים הם כבר ילדים אפילו גדולים, ואפשר גם לשאול אותם איך זה לגדול במשפחה כזו, ותשמעו את התשובות. העניין הוא כאן תיקון של עוול שכבר הגיע כמה פעמים לבית המשפט העליון, גם עכשיו מצוי בפני בג"ץ, כל פעם הממשלה דוחה ודוחה ודוחה, והגיע הזמן לסיים את הסאגה הזאת בחקיקה ראויה. בחקיקה ראויה. אז במקום שנרוץ לבג"ץ, בוא נעשה את זה בחקיקה ראויה בדרך המלך כאן. ואתה מוזמן להצביע בעד. עכשיו, מה עם עקרונות הצעת החוק? אני אסביר. קודם כל, להרחיב את מעגל הזכאים לביצוע פונדקאות בישראל, וכבר יש פונדקאות בישראל, גם לאב מיועד יחיד ובני זוג מאותו מין, וגם להרחיב את מעגל האימהות הנושאות באופן מסוים, לאפשר... טוב, במליאת הכנסת ממשיכים לדון בחוקים, וזה מאוד מעניין לאן זה ילך שם היום, וזה מאוד גם יכול להשפיע על אולי על היחסים, אולי העדינים בין כחול לבן לבין הליכוד, אם אכן הדברים עוד מתנהלים שם. אנחנו עוברים עכשיו למבזק החדשות. עידו, אני עוברת אליך. תודה, יערה. אנחנו עם מבזק החדשות, ונחזור מיד אחר כך אלייך. אנחנו חוזרים אלייך, יערה, בזמן כנסת. שלום יערה. תודה רבה, אנחנו ממשיכים כאן עם ההצבעות שמתקיימות עכשיו במליאה. שלום לארי קלמן, פרשן פוליטי בחדרי חרדים, מה העניינים? שלום, צהריים טובים. קודם כל, ברוך הבא לתוכניתנו. תודה. בוא נתחיל לדבר. ועל הטענות כלפי גדעון סער ומיכל שיר.
כן, לפני כמה דקות הצבעה על חוק יסוד השוויון, זה יכול לפגוע בהמון נושאים דתיים, נישואים אזרחיים, הכרה ברפורמים ועוד המון נושאים. הבוקר מנסים לתפוס את גדעון סער אחרי שהגיש את ההתפטרות, יש לו 48 שעות שהוא יכול להצביע. כולם מנסים, גפני מצליח לתפוס אותו בשעה 1 או 2, והוא מתחייב לו שהוא מגיע להצבעה כדי להפיל את החוק. לפני כמה דקות ראינו את התוצאה, 56 חברי כנסת בעד, 54 נגד, היינו שתי קולות של גדעון סער ושל מיכל שיר, שטוענים שהם פספסו את ההצבעה. כלומר, גדעון סער מתחייב לגפני, בסוף לא מגיע, נכנס זמן קצר אחרי ההצבעה, ובדיוק שני הקולות שהיו חסרים. הוא ומיכל שיר, ואלה הקולות שהעבירו את החוק הזה, שגם פוגע בחוק הלאום. אז מה, יש זעם עכשיו בסיעות החרדיות? כן. כי אתמול אני שומעת את אברמוביץ', פרשן העל, שאומר שהחרדים ילכו עם שר, והוא שתף איתם פעולה היטב, ועוד כל מיני סופרלטיבים שאני לא... יש. אני לא נותנת הרבה קרדיט לאברמוביץ', וגם יש פה איזה עניין עם התקשורת וכל מיני פוליטיקאים שהם עוד לא הבינו איך המשחק עובד, אבל... זה ברור שבגלל שהוא הולך נגד נתניהו, אז התקשורת תעלל אותו, זה ידוע, אבל... כן, אבל... טוב, תכף נדבר על התקשורת, יש לי כמה תובנות בהן. מעניין. שמענו את החרדים, גם אני דיברתי איתם הבוקר, הם אמרו, הנה יש לנו הזדמנות להקים, לא הזדמנות, אם יש אפשרות של ממשלה בלי נתניהו, זה לא אומר שהם עכשיו יישארו עם נתניהו באופוזיציה, או יפרשו מהחיים הפוליטיים כי הוא יפרוש. הם לא שללו תמיכה איתו, אפילו הם אמרו שהוא יכול להיות הגשר לשיתוף פעולה עם לפיד, כי יש אמון בין גדעון סער. הוא נכנס המון לרבנים, הוא איש קרוב לח"כים החרדים, והם חשבו שאפשר לשתף פעולה, אבל בדקות האחרונות, אם יעבור פה אחד הח"כים, נשאל אותו גם, הם ממש כועסים עליו. כן, כועסים עליו. הוא מתחיל להבין מה זה להיות מספר אחד עם הדילמות של מספר אחד. נו באמת, מה שנקרא, נו באמת. טוב, אנחנו רק נגיד שברגע שיתחילו האוזר והנדל במסיבת עיתון, אנחנו נעבור אליהם, אני אקבל... אנחנו מחכים לאיתות מהם ואנחנו נעבור אליהם באופן מיידי. הנה תכף הודעה רשמית מיהדות התורה נגד גדעון סער. באמת? יהדות התורה מיד דיווח? כן. אנחנו על זה, נעדכן אתכם. בהכל, הנה מיד הצהרת חברי הכנסת האוזר ונדל, אנחנו ממש ממתינים להם שזה יתחיל. טוב, תן לי את התובנה שלך על כל המהלך של גדעון סער. אני חושב שהוא מבין שבליכוד אין לו יותר מדי לאן להתקדם, והוא מנסה. תגיד. בדרך לצאת מהחיים הפוליטיים עוברים במפלגה חדשה. עבור המפלגות החרדיות, בנט הוא אלטרנטיבה? אני חושב... שהם לא שוללים אותו, אבל בינתיים... האמת שגפני... נכון, גם ליצמן... קצת שלל, כן, אמר לא מספיק, עדיין לא בשל, הוא אמר במילים... בזמן שנתניהו באחוזים ניכרים הולך להיות ראש הממשלה הבא, הם לא הולכים לומר את זה פומבית, אבל ברגע שהם יראו שהם יקומו בבוקר של אחרי הבחירות ויראו שיש לו סיכוי, הם בוודאי ישבו איתו למסע ומתן, ומי שיציע הם ילכו איתו. הח"כים החרדים הם לא באמת בכיס של נתניהו, הציבור החרדי אוהב את נתניהו, אוהד את נתניהו, ולכן גפני יותר נוטה לשמאל. הנה היום, אפרופו גם ההצבעה על חוק משאל העם של האוזר. כן. גפני בכלל רצה להתנגד, פינדרוס שהוא יותר ימני ביקש לתמוך, והגיעו לפשרה להימנע, ובאמת החוק עבר. תן לנו כמה מילים על החוק הזה. חוק של... צביקה האוזר שאומר שברגע שרוצים לפנות יישוב ביהודה ושומרון צריך לעשות משאל עם, חוק חשוב מאוד. כדי למנוע את מה שהיה כן. ב-2005 עם כן. הגירוש ואריאל כן. שרון שם ש... כן. לא משנה, זה היה משאל בקרב הליכודניקים, אבל עדיין התעלם בכלל מהאופציה הזאת של משאל עם. נתניהו בזמנו דחף למשאל עם וזה לא קרה בסוף. בואו נראה את האוזר ונדל, נעבור אליהם, ונדל מתחיל לדבר. במשבר מנהיגותי מתמשך. שנתיים של כאוס פוליטי. שמקורן אך ורק בהחלטה של נתניהו להעמיד את טובתו האישית לפני טובת המדינה. עשיתי כל מה שאני יכול כדי שתקום ממשלת אחדות ממלכתית. התפשרנו, קיווינו, אבל נתניהו לא ניצל את ההזדמנות הזו כדי לרדת מבמת ההיסטוריה כראוי. מצבו המשפטי הכתיב את המצב הפוליטי, ומכאן את דרך קבלת ההחלטות לגבי משבר הקורונה, לגבי המשבר הכלכלי-חברתי. אין מקום לעוד פשרות. בבחירות הקרובות, דרך ארץ תצטרף לתנועה של גדעון סער. צריך חלופה מימין לנתניהו.
גדעון הוא הבית המדויק לכל מאות אלפי אנשי הימין, ימין ממלכתי כמונו, שמחפשים עכשיו בית ראוי. לא ימין של פולחן מנהיגות, לא ימין של פולחן אישיות, ימין אידיאולוגי של גדעון סער, שמאמין בשלמות העם והארץ, ימין אחראי, ממלכתי. גדעון מציג מנהיגות אחראית, מאחדת, עם ניסיון עשיר בכנסת, בממשלה, ובעיקר מביא איתו קול לאומי וממלכתי. מגיעה לנו מנהיגות שתאחד אותנו. מגיעה לנו מנהיגות שתראה את טובת האזרחים לפניה. בניגוד למנהיגות המפצלת של נתניהו. מגיעה לנו מנהיגות ימנית שהגדרתה העצמית היא אהבת הארץ, ולא הגדרה עצמית דרך שנאת האחר, השמאלני, הערבי, היריב הפוליטי. להיות ימני זה לא להיות ביביסט ולקבוע עמדות על פי מה שטוב למנהיג. להפך, זו תפיסת עולם קבועה שיודעת להתווכח מתוך כבוד. זה אידיאולוגיה, ערכים, זה גדעון ואנחנו ועוד רבבות רבות של ימין ממלכתי שראויים לבית פוליטי. הליכוד התבלבל בשנים האחרונות. גדעון לא. אני רואה במו עיניי את המשמעות של עיסוק בתפל על פני העיקר. אני רואה את זה בתחום תשתיות התקשורת. אזרחי ישראל כולם חווים את המשמעות של עיסוק בתפל. על פני עיסוק רציני, מסור וענייני. אנחנו נפעל בכנסת, נמשיך לפעול בממשלה, בחזית מול נתניהו, כדי לתת מענה לצרכי הציבור, ונפעל בבחירות הקרובות כדי שתיווצר הנהגה שראויה לעם הנפלא הזה. שוחחתי מוקדם יותר עם שר הביטחון בני גנץ. אני מעריך אותו מאוד. הוא פטריוט ישראלי, ציוני אמיתי. עבדנו עד עכשיו בשיתוף פעולה ונדע גם לעבוד בעתיד. כל אחד מהמקום האידיאולוגי שלו. מדינת ישראל היא נס גלוי. אנחנו נשמור עליה ואך ורק עליה. אף אדם, ולא משנה כמה שנים הוא בשלטון, אינו בא לפני המדינה ותושביה. תודה רבה. ערב טוב לכם. בשנתיים האחרונות, מאז נבחרתי לכנסת, פעלתי כמיטב יכולתי לנסות ולהביא אחדות לישראל. עשיתי זאת גם במחיר פשרות לא פשוטות. יועז ואני ראינו לנגד עינינו חברה משוסעת ומתפרקת. פעלנו למנוע ממשלת מיעוט שהייתה מרסקת עוד יותר את הלכידות בישראל. והעדפנו במודע לתת סיכוי לממשלת אחדות. אבל בנימין נתניהו בחר להמשיך ולפלג את ישראל דווקא בשעת משבר קשה מנסו. לצערנו, הממשלה הזו כשלה בתפקידה העיקרי. בנקודה בה אנחנו נמצאים כעת, ברור לחלוטין שחלופה לנתניהו תקום רק מימין. ויש רק אדם אחד שמתאים למשימה זו. אני מכיר אותו מפעילות פוליטית ואידיאולוגית משותפת כבר 37 שנים. עוד לפני הצבא, באוניברסיטה ובתפקידים ציבוריים. מהיכרות אישית קרובה עם כל המועמדים לראשות ממשלה, אני יכול לקבוע בלב שלם שגדעון סער הוא האיש המתאים ביותר
לראשות ממשלה. היכן שאני מזהה פזיזות ותזזיתיות אצל אחרים בימין, אני מזהה אצלו קור רוח, שיקול דעת ואחריות. הוא האיש היחיד בשעה קשה זו שיכול לאחד סביבו את עם ישראל ולהבטיח מנהיגות מנוסה וממלכתית שאנחנו כה זקוקים לה. שנים הלכנו יחד, גדעון ואני, במחנה הלאומי. טוב, אלה הדברים, גם השר, שר התקשורת הנדל וגם חבר הכנסת האוזר. מה אתה אומר? מפלגת האנטי ביבי מזכירים את הביביזם ואת כל זה, וראינו את נפתלי בנט מנסה למזער נזקים ולומר שהוא לא ביבי, כן ביבי, אבל זה מה שגם הוא מוכר בנושא הקורונה, בעיקר. הזוי שאם עד כדי כך אין לו אמון, למה הוא פשוט לא הגיש התפטרות מהממשלה? למה הנדל לא התפטר מהממשלה? הוא אומר את הדברים האלה. הוא אומר שיש פה ימין של פולחן אישיות. הוא אומר שאין פה הגדרה מעבר לשנאת האחר. והוא לא קם ומתפטר, זה הזוי, הוא חלק מהממשלה הזאת. אגב, העלית הרעיון שאולי כן אפשר לפטר אותו. בשביל לפטר אותו, על פי חוק היסוד שתוקן, צריך את ההסכמה גם של מי שעומד בראש גוש כחול לבן, בני גנץ. זאת אומרת, אם... זה לא היה קורה, אבל בגלל שהוא... אני מאמין שגנץ כועס עליו על זה שהוא בורח עם תקציב של כמה מיליונים שלו ושל האוזר. זאת אומרת, אם... ייתכן וזה יקרה הפעם. אם גנץ ונתניהו יצליחו להגיע לאיזושהי הסכמה ביניהם, אפשר לפטר את השר הנדל. תשמע, גדעון סער, אחד הדברים היחידים שאני יכולה לומר לזכותו באמת שהוא שם את מכתב ההתפטרות מהכנסת, הנדל צריך לשים את מכתב ההתפטרות מתפקדו של סער. אנחנו רואים את הימין קצת מחכה עוד פעם את השמאל, זאת אומרת, השמאל כבר הרבה שנים... אני עוצרת אותך שנייה, אני עוצרת אותך שנייה ותשלים אחר כך. קשה לי להסכים עם זה, היה פה תמיד ימין שניסה להיות, אתה יודע, זה אותם ממשיכי דרכם של מרידור וכל אלה, הימין של הנסיכים שכבר כמעט לא קיים בכנסת. אז הנה, אז נשאר לך כמה גדעון סער והמתייפייף הנדל, ואני לא סתם אומרת המתייפייף הנדל, זה אותו אחד שהלך לעשות הפגנה נגד השחיתות בכיכר ציון בזמן שהוא עבד בידיעות אחרונות אצל נוני מוזס. אז בוא, אני לוקחת בפרופורציות גם את אדון הנדל ואת כל האמירות המתייפייפות שלו. איפה הוא היה ומתי. כן. אבל מה שאני אומר זה שהשמאל תמיד עסק בביאת המשיח. השמאל תמיד חיכה למשיח, כן. והסתכל על כל אחד כאילו המשיח, ואולי זה יבוא, ואולי זה יבוא. ומה שאני רואה בימין בתקופה האחרונה, זה שמחכים את העבודה של, של השמאל בקטע הרע, כן. ופתאום צצים כל מיני משיחים כאלה, אחד על חשבון השני, כשהם לא אומרים דברים שונים, זאת אומרת, אין לי עכשיו, אלא אם כן אני אוהב את אחד מהם, אני לגמרי חולקת עליך בעניין הזה. אני גם חולקת עליך בעניין הזה. זה נציגים בודדים בליכוד, אמרתי, ממשיכי דרכם של אותם נסיכים שכבר לא בליכוד. אבל תראי מה זה הנציגים האלה. הנציגים האלה משאירים את נתניהו עם נתח הרבה יותר קטן. הם, לפי הסקר של היום, קודם כל, אנחנו לא יודעים. 17%, בנט, 19%, אבל גיל, יקירי, והימין פשוט מתפרק לו. עוד לא יצאו לבחירות, לא יודעים, אייזנקוט כן יצטרף, לא יצטרף. הנתון הראשון שיש לנו, אנחנו יכולים... בשמונה בערב שר... מתייחס רק אליו. בשמונה בערב שר מדבר על הקמת מפלגה חדשה, ובבוקר כבר יודעים כמה מנדטים הוא יקבל. אתה יודע מה זה 17 מנדטים? זה מדובר פה בתכפיל 17 מנדטים ב-33,000 איש. תראה לאיזה מספר אתה מגיע, קרוב ל-600,000. אתה באמת חושב שכל כך הרבה אנשים שינו את דעתם באותו... תשמע, באמת, הסקר... ואני לא רוצה להתייחס ספציפית לסקר הזה, אבל הסקרים האלה, אני לא יכולה אפילו להסכים עם חצי ממה שהיה שם. תראי, כאיש מדעי המדינה, אני יודע שסקר לא שווה הרבה, ולא באמת מנבא לנו היום מה יהיה בבחירות. אני כן יודע שזה הכלי היחיד. הכלי היחיד שיש לנו להתייחס אליו. אז אפשר או לא להתייחס לסקרים, אבל עושים אותם. אז, כן, אז כן, אנחנו לא יכולים לא להתייחס למה שקורה. תראו, הסקר לא בהכרח משקף את המציאות, איך תראה הכנסת ה-24, אבל היא כן יכולה להשפיע גם על מה שקורה כאן. בחדר מאחורינו, אצל ראש הממשלה. אני לא חושבת שראש הממשלה מתרשם מסקר של... או יותר נכון מה שיקרה בחדר השני, שש מנדטים מכחול לבן, יש סיכוי שהוא יתקפל. קלמן, אני חייבת לומר לך, רק בתקשורת מדברים על הסקר הזה, לדעתי, פוליטיקאים מתרשמים מסקרי העומק שלהם, אבל לא מהסקר הזה ספציפית, זה באמת לא משהו ש... אני מאמין שהם הזמינו סקרים, והערב נראה גם סקרים נוספים. כן, הערב נראה סקרים נוספים. לא יודע אם זה... טוב, אני רוצה להגיד ככה לגבי סער, גם לגבי התקשורת,
תראה, הרי יש פה שינוי טקטוני בכל מה שהולך בתקשורת הישראלית, דיברנו על זה ימין מול שמאל, ובכלל, סוף סוף אנחנו מגיעים להבנה מה זה תקשורת ימין ומה זה תקשורת שמאל, עד היום עיתונאי היה עיתונאי אובייקטיבי, ועיתונאי ימין היה עיתונאי ימין, הבודדים שהיו. אז היום זה ברור, יש עיתונאי ימין ועיתונאי שמאל. גדעון סער מקבל ב-24 שעות האחרונות את האהבה שלו, אמרנו, אברמוביץ', דרוקר, יוסי ורטר הבוקר בארץ. מה זה? אבל זה מפלגה חדשה, זה ניוז, יש פה ניוז, מדברים על זה. אבל זה מה שאולי... כמו שאנחנו מדברים על זה כבר שעתיים. זה קצת הפוליטיקאים של... לא, הוא מקבל פרגונים, תשמע, ורטר כותב עליו הליכודניק האחרון, ואיזה צד, וכו' וכו', ואברמוביץ' מחבק אותו, ואומר שהוא יסתדר עם החרדים, והוא איש ימין אמיתי, פתאום לאברמוביץ' אכפת מהימין. אבל אתה יודע... יסתדר עם החרדים, אנחנו שומעים את זה גם פה בגלל האופי שלו והיחסים, לא בגלל שזה... אבל ראינו עד עכשיו שאולי על המשוואה של המפלגות החרדיות, אם יצטרכו לבחור בנתניהו לגדעון סער, יש לי הנחה שהבחירה היא די ברורה, אבל אני רוצה להגיד עוד איזה משפט. הפוליטיקאים של פעם, וגדעון סער נמנה עליהם, ילכו עם האנשים האלה, עם אברמוביץ' וורטר ודרוקר, ויחשבו שהאמירות האלה מקדמות אותם. לא, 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 לא. חוקי המשחק השתנו בשנים האחרונות, אני אומרת את זה פעם אחר פעם, לראיה עיתונאי ימין המשפיעים היום, אנשי התקשורת של הימין המשפיעים היום, לא נמצאים בערוצים 12-13, חוץ מאולי אחד, אבל הם נמצאים בערוץ 20, נמצאים ברשתות חברתיות, ומשם מגיע שינוי השיח. ומי שלא קולט את זה, במיוחד בפוליטיקה, מפספס פה את הסיפור הגדול. המשחק השתנה לחלוטין, ואתה יודע, והפוליטיקאים של פעם באמת מפספסים את זה. אפרופו האוזר. אני דווקא שומע כל יום את הפרשן הפוליטי של גלי צהל, שנמצא לאורך כל היום ובתוכנית שלו בגלי צהל. ונמצא לא גם נמצא הרבה בטלוויזיה. הוא נמצא כל היום. לא, לא. ביומן בצהריים הוא נמצא. בצהריים. יש אנשי שמאל בגלץ שלא מעלים אותו באופן ברור ובאופן... כן. אז בכל אופן... מתחיל ברייש השמות שלהם. אז בכל אופן ברדוגו נמצא מאוד מאוד דומיננטי בגלי צהל, ואני אגב מאוד אוהב לשמוע אותו, כמו שאת יודעת. אני רואה במהדורות של יום שישי את העורך של ישראל היום, זאת אומרת, זה לא שאנחנו פה... טוב, אחרי 70 שנה שמו לנו איזה נציג, כן. תמיד יש מה להגיד, תמיד זה קטן מדי ומעט. טוב, חברים, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות, כן מה לעשות, מחייבים אותנו גם לזה פרסומות, ואנחנו מיד חוזרים. שמאלנים האלה. טוב, אנחנו עוברים, יש לך עוד איזה תובנה להגיד לפני שאנחנו עוברים למליאה? אני אומר שלא יהיו בחירות, אני רואה את הסקרים, אפילו שהם סקרים ראשונים, אני רואה מה קורה במליאה, אני שומע מה הולך פה, לא יהיו בחירות. אני דיברתי עם שר בכיר בליכוד לפני שבועיים, והוא אמר לי, אם אנחנו יוצאים לבחירות, הליכוד בבעיה גדולה. יהיה לו קשה, הוא יצטרך את בנט לא גדול מדי, לא קטן מדי. שזה כל המערכות האחרונות, והיחס האמביוולנטי מאוד מאוד קשה. אנחנו לא באמת נוכל להרכיב ממשלה. תשמע, אני בטוחה שראש הממשלה נתניהו רואה את כל המספרים, והוא מאוד שקול לגבי זה. מצד שני, היום בוועדת הכנסת כבר הוחלט, בניגוד, זאת אומרת, לא הייתה הסכמה, אלא הייתה הצבעה, 16 במרץ, זה התאריך המסתמן, אבל שוב, זה עוד כפוף להצבעה במליאה, וכפוף לעוד, אתה יודע, דין ודברים, ו... וגם אסור לנו לשכוח שגנץ היום עומד על 6 מנדטים בסקר שאת לא אוהבת לקרוא לו סקר, עומד על 6 מנדטים, ו6 מנדטים כשהבחירות עוד רחוקות, אפילו אם זה עוד 3 חודשים, זה יכול להיות על סף אחוז החסימה, אף אחד לא לוקח... וזה עוד לפני שנתניהו הניע, מה שנקרא, וזה עוד לפני שאנחנו יודעים מה קורה עם אייזנקוט. נכון. כי יש איזושהי ספקולציה שאייזנקוט יצטרף לגדעון סער, אני לא מאמינה שזה נכון, אבל יש ספקולציה כזאת. אגב, אני מאמינה שאייזנקוט בסוף לא יצטרף. זאת אומרת שכל הרימו את הבלון הזה, כן, והוא לא יצטרף. זו הערכה שלי ככה פוליטית בראייה באמת נקייה, אבל אם הוא כן יצטרף זה ישנה בכלל את כל המערכה הפוליטית. אני כן מפרגנת לו, הוא כן יכול להביא כמה מנדטים אייזנקוט. בוא נראה מליאה. ואחת משך ההמתנה לאיתור פונדקאיות עלול לפגוע ביכולתן להשיג הריון מביצותיהן שלהן. מוצע לשקול פיקוח ואו הגבלה על התשלום לפונדקאית. קיים חשש כי עקב הגידול בביקוש תהיה נסיקה בתשלום לפונדקאות, דבר שיכול לייצר גם אפליה על רקע כלכלי. כמו כן קיימת הגבלה על מספר ילדים שניתן להביא לעולם באמצעות פונדקאות. הגבלה זו מתייחסת היום רק לזוג או להם מיועדת יחידה. האם זוג גברים יהיו זכאים לכל אחד להולדה של מספר מקסימלי של ילדים? גנטיים, המשמעות כי זוג גברים יוכלו לבצע מספר כפול של תהליכי פונדקאות לעומת זוג של גבר ואישה. תיקון החוק צריך לעשות תוך הבאה בחשבון של כלל ההיבטים וההשלכות המעשיות של השינוי ותוך בחינה של כל ההליך באופן שהרחבת המעגל הזכאים לא תפגע בתכליתו הבסיסית של החוק. לכן מבחינה משפטית הדרך היא
לקדם הצעת חוק ממשלתית ההולמת את פסיקת בג"ץ. ולכן אני רוצה לומר בצורה מאוד פשוטה, הממשלה מתנגדת להצעת חוק זו מסיבה מאוד פשוטה. הייתה פה הצעה גם של חבר הכנסת עידן רול בנושא העלאת סל הבריאות, וגם שם אנחנו התנגדנו מכיוון שאמרנו שההצעה הזו חייבת לבוא דרך המלך, דרך חקיקה ממשלתית. יש פה יותר מדי מורכבויות. ועכשיו אני מבקש, חבר הכנסת איתן גינזבורג, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אתה אמרת שבעצם המניעה של ההצבעה להצעת חוק הזו מונעת ממך להיות אבא. אני צודק? לא, אמרתי שאתם מונעים ממני להקים משפחה, להיות מורים, להביא ילדים כאן בישראל. אוקיי. עכשיו אני רוצה לשאול אותך. הצעת החוק שהבאתי היא הצעת חוק ממשלתית. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה. אני שמעתי את דבריך, אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת. אני אספר לך סיפור. אני פגשתי את יריב. יריב הוא גיי, והוא חתם הסכם הורות משותפת עם אישה, נולד להם ילד, ואותו ילד, אחרי בערך חצי שנה הם הסתכסכו, והיא זרקה לפח את ההסכם שחתמה, ובגלל חזקת הגיל הרך, שאתה הצבעת נגד לפני שנייה, הוא לא רואה את הילד שלו. למה זה לא מפריע לך? אתה יכול להסביר לי? איפה הצביעות הזו? למה שנולד הילד? יאללה, דווקא באמצע הוויכוח היינו צריכים לחזור כדי לסיים את התוכנית. התחיל להיות מעניין במליאה. פורשים בשיא אבל. כן, כן, הוויכוח עכשיו בין קיש לגינזבורג. טוב, בכל אופן, ככה בסיכום, מי שלא הספיק להתעדכן, הנדל והאוזר מצטרפים לגדעון סער. הנדל לא מתפטר מחברות בממשלה. ממלכתיות עלק, מה שנקרא. זה לא באמת ממלכתיות, הסיפור הזה שהם מתנהלים. היינו מצפים שהוא כן יתפטר ולא יעשה את התרגילים הפוליטיים האלה. כן, למרות שזה משהו טכני, אז זה לא הסיפור עצמו. הסיפור עצמו זה שראינו שני פוליטיקאים. זה אידיאולוגיה, כן. זה אידיאולוגיה. שני פוליטיקאים. זה מה שאתה משדר. טוב, נגמר לי התוכנית. נגמר. גיל ביילין, תודה רבה. גיל, תודה. אנחנו נהיה פה גם בשבוע הבא ביום ראשון בשעה 16:00. תודה שצפיתם בנו. אחרינו, עודד מנשה.